חיפה. בקיצור, המנדט הבריטי תקע את חיפה משלושה כיוונים: תעשייה, נמל ופסי רכבת בין העיר לים. המנדט הישראלי ממשיך להרחיב את הנזקים. בתי הזיקוק עומדים להתרחב פי 3, הנמל יקבל מימדים עצומים, והרכבת המחושמלת תפריד סופית בין העיר לים. כמות חולי הסרטן בחיפה גבוהה ב-20% מאזורים אחרים, אשפוזים בעקבות קשיי נשימה ואסתמה גבוהים בעשרות אחוזים מהממוצע בישראל. את התעשיינים זה לא מעניין, גם לא את הפוליטיקאים. לפרויקט הרכבת בחיפה יש אלטרנטיבות, רק מה? זה עלול לעלות קצת יותר למדינה. המדינה מעדיפה להשקיע 15 מיליארד שקל במנהרות הרכבת לירושלים ומודיעין. בחיפה צריך רק 10% מזה ואפילו פחות. אבל גולת הכותרת היא הנמל, זה שמחבר את הטריו המבוקש. הנמל הולך לגדול בצורה מפחידה בין חיפה לקריות. בתוך הים הולך להיבנות מתחם ענק של קילומטרים רבים שיהיו מיובשים וישנו את פני המפרץ. אבל מה הקשר בין השלושה? הממשלה עושה צעדים אחרונים לקראת הפרטת הרכבת ולאחר מכן נמל חיפה. מי יקנה אותם? לאיזה טייקון יש אינטרס להוזיל עלויות של שינוע מטענים ממפעלים בדרום לנמל חיפה? למי יש אינטרס לייצא את הנפט שהוא מזקק במפרץ חיפה דרך הנמל ובזול? כבר למדנו שטייקונים מריחים דולרים הם גורמים למשרדי ממשלה לדרוך על אזרחים. ככה חיפה הפכה לפח הזה וללאומי. ועוד לא דיברנו על מיכלי האמוניה, ההזנחה של השכונות ובייחוד העיר התחתית. ובסופו של דבר צעירים בורחים מהעיר.